9:50 עכשיו, פרויקט בן יהודה, אולי מוכר לחלק מהמאזינים, למי שלא, נאמר, פרויקט בן יהודה הוא פרויקט שימור נכסי התרבות והיצירה העברית הגדול ביותר מסוגו. הפרויקט הזה מכיל בתוכו מעל 13,000 יצירות של 250 יוצרים ויוצרות יהודים וישראלים, גם מהדורות הקרובים יותר וגם מהעבר הרחוק יותר. כל הקטעים הללו עולים, נמצאים באתר של פרויקט בן יהודה וזמינים לשימוש חופשי. כל הרוצה באמת יבוא ויטול. הפרויקט הזה זכה באחרונה לקבל את אות הנשיא במעמד נשיא המדינה, כמובן אות מיוחד שניתן לפרויקטים מהסוג הזה, ומי שקיבל את האות וגם ישוחח איתנו הוא עורך ומייסד הפרויקט, אסף ברטוב. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. ספר לנו טיפה על איך התחיל הרעיון להעלות פשוט לרשת יצירות וקטעים. הרעיון התחיל מצורך. אני רציתי להיות מסוגל לצטט שירה עברית גם כשאני למשל בעבודה והספרים שלי לא איתי. ובשנת 99 כשהפרויקט התחיל, אנחנו מציינים עכשיו בשנת ה-20, לא היו דברים כאלה באינטרנט. ספרות קודש כבר הייתה, היה מאגר הקודש של סנונית, התנ"ך והתלמוד, אבל לא יכולת למצוא את אחד העם, את ברדיצ'בסקי, את ברנר, רחל, פרישמן וכולי, לא יכולת למצוא אותם ברשת. איך, אני מניח שהבעיה, אבל אחת הגדולות מעבר לדיגיטציה עצמה, היא הזכויות יוצרים של כל היצירות הללו. בהחלט. אז למשל, כשהתחלתי רציתי להעלות את שירי ביאליק, והתברר שביאליק היה עדיין מוגן, והזכויות עליו פקעו רק בינואר 2005, כחלוף 70 שנה ממותו. אבל כבר ב-99... היום שירי ביאליק לדוגמה זמינים בפרויקט? כן, בהחלט. כל המאגר? כל כתבי ביאליק וצ'רניחובסקי שפקעו ב-2014, ובאופן כללי אנחנו משתדלים להיערך ממש שנה, שנתיים מראש, ועם פקיעת הזכויות בכל אורלוגין של חצות, אני נותן את האנטר והיצירות עולות למטה. מי בקרוב לדוגמה, תדליק אותנו, כמו שאומרים? דווקא השנה אין איזה יותר בסדר גודל הזה שזכויותיו פוקעות, אבל מדי שנה נוספים כמה יוצרים למאגר. ויש כאלה שהמשפחות או מי שמחזיק בזכויות אומרים לכם, למרות שעדיין לא פקעו, הזכויות קחו, תעלו את זה, כמו שאגב מקובל במאגרים גדולים בעולם? כן, בהחלט, זה מאוד מסתמך אותנו. מי למשל? כמובן ספרות נתונה לחוקי ההיצע והביקוש, ויש הרבה סופרים ש... מוגנים בזכויות לעוד 20, 30, 40 שנה, אבל כבר עזלו מן השוק, אי אפשר להשיג. וחבל שמעט הקוראים שיכולים להימצא להם לא ימצאו את היצירות. מי למשל, תן לי שמות. קיבלנו רשות מדוב סדן, למשל, חוקר הספרות, מאלמנתו של אהרון מגד, סופרת בפני עצמה, היא בצורית, שהוא ממש הלך לעולמו ב-2016, זאת אומרת, סופר עכשווי, וגם נקרא, ותוכלו לקרוא את יצירותיו בפרויקט בן יהודה. מאביגדור המאירי, זאת אומרת, משפחתו כמובן. כן. מעניין אותי מה הקטגוריה, זאת אומרת, מה ההגדרות שלכם, מי נחשב כיוצר שאתם מבחינתכם מתעסקים עם היצירה שלו, כיוצר עברי? אז בגלל ימי הראשית שבהם דווקא ספרות תורנית היה מי שדאג לה ועסק בדיגיטציה שלה, אנחנו לקחנו לעצמנו את ספרות החול. כל הספרות העברית לסוגותיה, זאת אומרת לא רק שירה וסיפורת, אלא גם מאמרים ועיון, מסות, זיכרונות, מכתבים, איגרות. ממתי? וגם יצירות מתורגמות אגב. אפשר לקרוא למשל את מסביב לעולם ב-80 יום בתרגום אליעזר בן יהודה. אבל ממתי? מראשית היצירה העברית? מראשית היצירה העברית ממש. זאת אומרת, מן הפיוט, זאת אומרת, היצירת החול, כן, מן הפיוט, ובזה אנחנו כן כוללים גם שירת קודש, כן, שמשורי ימי הביניים, כי הרי אי אפשר להפריד את
שירת החול משירת הקודש. כמובן כן, אבל בכלל ההבחנה הזאת בין חול לקודש היא לא כל כך דיכוטומית. לאחד העם יש מסות שמתעסקות הרבה בעניינים מאוד מאוד, הייתי אומר, פנימיים ורוחניים אולי באיזשהו מקום. בהחלט. וכמובן גם לביאליק יש הרבה שירים שעוסקים בחוויותיו כן, הרליגיוזיות. כן, תשובים מהביניים, אתה מדבר על רבי יהודה הלוי. כמובן. מה המחזה ומה שיר קודש, הרמח"ל נכון, לדוגמה. נכון, בהחלט. יש שם יצירות לנתוני גלישה, או שאתם לא מדברים על זה? זאת אומרת, כמה אנשים באמת צורכים את הפרויקט האדיר הזה? אני חייב להגיד שאני כמעט, אני המון בפרויקט בן יהודה, וזה אחד הדברים המדהימים ברשת שיש, אבל כמה? כמה אנשים? אז אני על זה, ואני רוצה רק להדגיש שכל העבודה הזו נעשית בהתנדבות, ועל זה גם קיבלנו את אות הנשיא למתנדב. ההקלדה וההגהה והעלה לאתר, וגם אני, כולנו מתנדבים. חבל. לא חבל, אנחנו מאוד מרוצים מזה. לא, אתם בוודאי שאתם עושים, אבל נגיד אני בתור צרכן של הדבר הזה, הייתי שמח שתקבלו כסף, ואז יקרה יותר טוב ויותר מהר. אז אנחנו קיבלנו כמה מענקים שסייעו לנו לשלם לקבלנים, למשל לעצב את האתר ולסייע בפיתוח התוכנה, אבל... אתר חדש שעלה השנה, אני חושב. נכון, נכון. וברגע זה עדיין לא מותאם לניידים, אבל תוך שבועיים שלושה כן יותאם לניידים, מי שנתקל בזה. מעניין. כן, לגבי נתוני גלישה, יש המון ביקוש לדברים האלה, וסך הכל כמיליון פעם בחודש פרויקט בן יהודה נותן משהו למישהו, שזה מספר שמאוד משמח אותנו. זה מעניין, כי מדברים הרבה על זה שהטכנולוגיה מונעת קריאה, אבל אני חושב שבמקרים מסוימים דווקא הטכנולוגיה מעודדת קריאה. אולי בצורות אחרות, אבל מעודדת. את הספר מספידים כבר דורות. כן. חשבו שהרדיו יהרוג אותו, ואחרי זה הטלוויזיה, והספר עוד איתנו, גם אם הוא יהפוך להיות דיגיטלי. לחלוטין. הופך להיות דיגיטלי בימים אלה. אנשים קוראים וצמאים לזה, ומגלים מחדש אוצרות רוח, באמת, בזכות פרויקט בן יהודה. יפה מאוד, אסף ברטוב, עורך ומייסד הפרויקט, ברכות על קבלת אות הנשיא, ותודה רבה בשם כולם. פשוט תודה על מה שאתם עושים. תודה רבה לכם. בוקר טוב.